זה נקרא קדושה, לתת צדקה לעני, זה נקרא קדושה, לתת הלוואה לחבר בלי ריבית והצמדה, זה קדושה. לקחת הלוואה מחבר והחזרת בזמן, מה חז"ל אומרים, איך נקרא האיש הזה? צדיק. פריעת בעל חוב מצווה. מה זה? אומרים חז"ל, כתוב בפסוק, לווה רשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן. כמו שלקחת, אתה יודע להחזיר, למה צריכים לרדוף אחריך? תרדוף אתה אחרי זה שילבה לך. אני אגיד לכם את האמת רבותיי, אני, אם אני לקחתי הלוואה פעם ממישהו, אני לא ישנתי בלילה. בזמן. כך. מה זה זאת אומרת? נתתי לו מילה, אני לא אחזיר אותה כזה בזמן? מה זה יכול להיות? מה זה שטות הזאת? שימו לב מה אנחנו אומרים בתוך, מה אנחנו אומרים בתוך הווידוי של רבנו ניסים. ציערנו בעלי חובות. ציערנו בעלי חובות. ציירת את הבעל חוב שלך. ציירת אותו. אז יש לפעמים ציירנו בעלי חובות, זה בא לשני הכיוונים. ציירנו בעלי חובות, אני ציירתי את הבעל חוב ולא שילמתי לו בזמן. ציירנו בעלי חובות, יש כאלה מצערים גם את זה שלווה מסכן, אתה יודע שאין לו עכשיו, אתה יודע שעוד מעט הוא ישיג. לא מעניין אותי, אני רוצה את זה עכשיו. הוא לא צריך את הכסף תכלס. אבל הוא צריך אותו מתחמם אצלו בבית. תעזוב את הבן אדם, הוא אומר עוד חודש, תן לו אורכה. לא! זה נקרא לא תיגוס את אחיך. רבותיי, זה לא יגוס. אם אתה לוחץ אותו, אתה עובר על איסור דאורייתא גם כן. מה העניינים? בן אדם, תן לו עוד קצת זמן. מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה העניין? לא מבין, אני משתגע. קצת בן אדם תהיה. אם זה אתה היית במקומו, איך היית רוצה שיתנהגו אליך? עצור, תמיד תחשוב. מה אני הייתי עושה במקומו, ומה הייתי מצפה מהאחרים שינהגו איתי? אם תחשוב ככה, אח שלי, אתה על הסוס. לא הסוס עליך. יש כאלה שהסוס רוכב עליהם. היצר הרע זה הסוס, ואתה נותן לו לרכוב עליך. אתה על הסוס. אתה הרוכב. אתה המנהיג, והגוף זה סוס, ואתה לא נותן לסוס הזה לרכב עליך. מוכר לך, אח שלי. תביא פעם אחרת. מוכר לך. אין בעיה. קח עוד חודש. קח זמן. קח את הזמן שלך. תתארגן, תבוא. תודה רבה אח שלי, חיית את נפשו.